המרפסת הענקית הזו שיוצאת מהסלון שייכת לדירת פנטהאוס 4 חדרים להשכרה, כניסה מיידית. הלוקיישן מנצח בשכונת ראשונים המבוקשת, קרוב לבורסה, צומת עילית, הרכבת ותל אביב. המטבח מרווח ענקי. כיף לבשל כאן. דירה עצמה מוארת מאוד מאוד. מחדרי השינה יש יציאה למרפסת, 2 שירותים שזה בונוס, מחסן ענקי במרפסת האחורית שיוצאת מחדר הרחצה, יש חנייה משותפת, הבניין עצמו מאוד מטופח וירוק, וכן, יש גם מקלט תקני. לפרטים נוספים, גל נדל"ן 052-442-7755.